היי, שלום לכולם, והיום אני רוצה לדבר איתכם על נושא חשוב, לאזן סוכרת, על תזונה קטוגנית, הגבלת פחמימות ואיזון סוכר. כל מי שעוקב אחריי ואחרי התכנים שאני מעלה יודע שאני לא אוהב את המונח תזונה קטוגני כי זה מונח שיכול להטעות. בעיניי למילה דיאטה יש קונוטציה של משהו זמני, או של דיאטת כסח מסוימת שבה אנחנו אמורים להישאר לזמן מסוים מוגדר ולהפסיק אחרי שהגענו לתוצאות. וזה לא הגדרה של שינוי עמוק באורח החיים, כמו שאני מחפש לאורך החיים שלי, שיחזיר לי איזון אמיתי לחיים. ולא סתם פלסטר או דיאטת כסח אחרת. דיאטת כסח קיצונית היא לרוב הרסנית, למעט מצבים קיצוניים, בהם אנחנו מתמודדים עם איזשהו מצב שדורש טיפול יחסית דחוף, כמו למשל השמנת יתר. קטונים מיוצרים בגוף, ולכן להגיד תזונה קטוגנית זה יכול להטעות. כשמישהו שואל האם זה מאכל קטוגני, או האם זה כשר קטוגנית או לא קטוגנית, השאלות האלו יכולות להטעות. הגוף תמיד מייצר קטונים, אך לפעמים הוא מייצר אותם יותר ולפעמים הוא מייצר אותם פחות. תלוי במצב הגופני והמטאבולי שבו אנחנו נמצאים כרגע. האם צמנו כל הלילה או לא צמנו כל הלילה? מתי אכלנו את הארוחה האחרונה? האם התאמנו אימון קשה אחרי שלא אכלנו הרבה זמן? זה נכון שירידה במשקל זה דבר חשוב, והמון אנשים התחילו את הטרנד של התזונה הקטוגנית כדי לרדת במשקל, אך זו לא המטרה אף פעם. לרוב ירידה במשקל תקרה כך או כך כאשר נאזן את הגוף שלנו מהיסוד. השאלה היותר מעניינת כשיש עלינו שומן היא דווקא איזה סוג שומן יש לנו. האם זה שומן בטני, תוך בטני? האם הוא מסביב לאיברים או לא? אך זה דבר שלרוב לא מתעמקים בו. אני אוהב שינויים אמיתיים באורח החיים, שינויים שמאפשרים לנו להזדקן בכבוד בלי תלות במערכת הבריאות ולהישאר צלולים, אנרגטיים ופעילים גם בגיל מאוחר, ללא תלות בתרופות ובמערכת בריאות כלשהי. בסרטון זה אפרט את העקרונות לפיהן אני חי ומאזן את הסוכר שלי, ואני מקווה שאותן עקרונות יוכלו לעזור גם לכם. אני חי 24/7 עם רמות סוכר מאוזנות יותר משל אדם שאין לו סוכרת, בדיוק כמו שהגוף תמיד שואף אליו בהומואסטזיס אמיתי. הומואסטזיס הוא המצב בו התנאים הכימיים והפיזיים בתוך האורגניזם נשמרים ברמה יציבה שמתאימה לפעילות המיטבית של אותו אורגניזם, ללא קשר למה שמתרחש מסביב. הגוף תמיד ישאף להומואסטזיס. כאשר הגוף לא חוזר למצב של הומואסטזיס לאורך זמן והוא לא מצליח לאזן את עצמו חזרה, אז מופיעות כל מיני בעיות שאת חלקם אנחנו מכירים כיום. מהרגע שבו שיניתי את התזונה שלי ואת אורח החיים שלי, אני חי בערכי סוכר טובים יותר משל אדם בריא, ו-A1C מאוזן יותר משל אדם בריא. A1C הוא מדד להערכת הממוצע של רמות הסוכר בדם בשלושת החודשים האחרונים. לא מדובר כאן בדיאטה ולא בטרנד תזונתי חולף. דוקטור ברנשטיין האגדי היה זה שגילה לפני עשרות שנים שהגבלת פחמימות כלי העיקרי שבעזרתו חולי סוכרת יכולים לאזן את הסוכר שלהם בדם. ואת התגלית שלו הוא גם כינה בצדק הפתרון לסוכרת. אותה תגלית עומדת במבחן הזמן גם היום, 75 שנים לאחר שהוא קיבל את הסוכרת סוג אחד שלו בעצמו. כיום דוקטור ברנשטיין בן 88 ועדיין מטפל במטופליו במרפאה שלו שליד ניו יורק. לתזונה שדוקטור ברנשטיין מקדם אין שם ספציפי והוא לא קרא לה כהתזונה הרווח 3 נקודות, אלא הוא פשוט הגדיר אותה כתזונה שבה אנחנו צריכים להגביל פחמימות כדי לאזן את הסוכר שלנו בדם, כך שהסוכר בדם שלנו לא יושפע מהאוכל שאנחנו אוכלים. פרוטוקולים של תזונה קטוגנית הוכחו כמועילים עבור אנשים עם מגוון בעיות ומחלות בריאותיות, אבל אני לא נוהג להשתמש במונח הזה. אני כן יודע שאותו פרוטוקול יעזור להרבה אנשים להירפא ממחלות אוטואימיוניות או לאזן מחלות אוטואימיוניות. טרנדים כמו תזונה קטוגנית תמיד היו ותמיד יהיו בעולם התזונה, אך המטרה שלי היא לעזור לכל אדם להבין מה באמת טוב עבורו, ולא להיות מוגבל לתזונה מסוימת עם שם מסוים שיש לה כללים שנכונים רק לאותה תזונה. המדד העיקרי שלי, וזהו הערך אליו אני שואף תמיד, זה הטווח ברמות הסוכר בדם שבין 70 ל-100 מיליגרם לדציליטר. וזו המטרה העליונה בטיפול בסוכרת, לשמור על הערכים האלו גם לפני וגם בזמן וגם אחרי האוכל. לעתים נעלה מעט מעל הערך של 100 מיליגרם לדציליטר, אך לא הרבה ולא לאורך זמן. כדי להשיג את המטרה הזו, אין צורך לקרוא לתזונה שלנו בשמות. כל מה שאנחנו צריכים לעשות זה ללמוד כיצד עושים את זה, ולהבין מה נכון ספציפית עבורך ועבורך. דוקטור ברנשטיין הוא ממשיך דרכו במובן מסוים של דוקטור אליוט פי ג'וזלין, שגם התמחה בטיפול בסוכרתיים על ידי תזונה דלה בפחמימה. וכבר אז הוא הבין לפני בערך 100 שנים שזו התרופה והפתרון האמיתי למחלת הסוכרת. כל סוכרתי שתלוי באינסולין יודע כמה מאתגר זה לאזן את הסוכר וכמה המינונים משתנים מאדם לאדם, ואפשר להגיד אפילו שאין באמת מינון אחד שנכון עבור בן אדם אחד. המינונים משתנים כל הזמן בהתאם לסטרס, שעה ביום, זמן ביום שהזרקנו את הזריקה האחרונה, גיל התבגרות, הורמונים, משקל, מין, הורמונים נשיים לדוגמה מאוד משפיעים על רמות הסוכר בדם. לכן אין מספר אחד שנכון לכולם ואין מינון אחד שנכון לכולם, ואפילו לא לאותו אדם. כי המינונים השתנו יום-יום, שעה-שעה ושבוע-שבוע בהתאם לשינויים הפיזיולוגיים שלכם. באופן כללי, כאשר המשקל עולה, גם הדרישה לאינסולין עולה. במצב ההפוך, כאשר הייתה ירידה במשקל, הדרישה לאינסולין יורדת גם כן.
מי שסוכרתי כבר כמה שנים והתנסה בגישות תזונה שונות, יודע שזה פשוט בלתי אפשרי לתזמן זריקת אינסולין עבור כמות גדולה של פחמימות. יש יותר מדי משתנים שמושפעים כאן מגורמים שונים. לכן הגישה שאותה מקדם ברנשטיין ודומיו היא פשוט גאונית. זה הגאונות שבפשטות. אני יודע להעיד היום כמה יקרים הם הרגעים שבהם אני מרוכז ומאוזן בסוכר בדם לאורך זמן. אלו רגעים של צלילות מחשבתית, בהירות, שקט נפשי, רוגע, חדות מחשבה ואנרגיה גבוהה. אותו עיקרון נכון גם לסוכרתיים וגם לאנשים שאין להם סוכרת בכלל. כאשר הסוכר מאוזן אנחנו מתפקדים נכון. זה נתון שנשמע יחסית שולי בדם שלנו, אבל הוא משפיע על כל היבטי החיים שלנו. הגישה הקלאסית והשגויה לטיפול בסוכרת שבה מחזיקים סוכרתיים על סוכר גבוה מדי לאורך היממה, רק בגלל הפחד מהיפו, היא הגישה שמביאה את רוב הסוכרתיים גם לסיבוכי סוכרת, שחלק מהסיבוכי סוכרת הם גם מסכני חיים, במקרה הרע, ובמקרה הפחות טוב, ולא נעים גם כן, הם מביאים לאיכות מאוד ירודה של רמת החיים. נכון שתזונה דלה בפחמימות מקרבת אותי וסוכרתיים אחרים לגבולות של ההיפוגליקמיה, כלומר סוכר נמוך מדי בדם, אך עדיין זו הדרך היחידה להימנע מסיבוכי סוכרת, ואם עושים את זה נכון, אין שום סיבה ליפול להיפו לאורך היום. אנחנו לא עושים שינויים קיצוניים כשאנחנו ניגשים לתזונה ולסוכרת, ובטח שלא בטיפול בסוכרת, ואני ממליץ לכל אחד ואחת מכם להתייעץ עם הרופא המטפל כשזה נוגע לנושאים האלו. בקשר לזמני אכילה חשוב להתרחק משעות הקימה, כלומר השעות בבוקר לאחר שהתעוררנו ועד הארוחה הראשונה. מומלץ לעשות איזושהי הפרדה בין הקימה לארוחה הראשונה לפחות של שעתיים, ובערב בשעות שלפני השינה מומלץ להתרחק 4 שעות מינימום משעת השינה שלנו. כלומר, אם אנחנו הולכים לישון ב-12, לסיים עם הארוחה האחרונה עד שעה 8. ההתרחקות מזמן השינה עם הארוחות שלנו יעזור לנו למנוע תופעות של קפיצת סוכר בדם שמתרחשת בשעות ההתעוררות שלנו בבוקר, כתוצאה מתסמונת השחר וחלבונים שעדיין לא התעכלו מהלילה הקודם. מומלץ לאכול בערב ארוחה קלה יחסית, כדי שהסוכר בדם יהיה כמה שיותר צפוי בשעות שלפני השינה ובשעות הלילה הכל כך יקרות לנו לשינה עמוקה וטובה. קצת על תזמון אינסולין. בסוכרת כמו בחיים, תזמון זה הכל. שינוי של 10 דקות בזמן ההזרקה לפני ארוחה יכול להיות ההבדל בין היפו לסוכר מאוזן בדם, עבור אדם סוכרתי. לכן חובה על כל מי שמתמודד עם סוכרת להכיר את הגוף שלו ולדעת בדיוק מהם זמני ההשפעה של כל תרופה וכל אינסולין שהוא הורמון על רמות הסוכר בדם שלו. באיזו מהירות הוא משפיע, באיזו חוזקה הוא משפיע ובאיזה קצב הוא מתפרק לאחר מכן. כשאנחנו אוכלים תזונה מבוססת מן החי, מומלץ לבחור במקורות כמה שיותר טבעיים. כלומר, חיות שגודלו בצורה שהכי נכונה להן ורצוי ממישהו שאתם יודעים איפה הוא מגדל ואיך הוא מגדל. תוצרת מקומית. אם אתם אוכלים בקר, מומלץ לבחור בבקר מרעה, שלא קיבל תוספים ואנטיביוטיקות. אני אישית אוכל מראש עד זנב, וכך אני גם לא לוקח תוספים אף פעם. כל חלקי החיה נותנים לי את כל הנוטריאנטים אותם אני צריך. איברים פנימיים הם המזון הכי מזין בטבע, ולא סתם הם נקראים המולטי ויטמין של הטבע. לפעמים אני אופה את הבשר שלי, ולפעמים אני מטגן, ולפעמים אני מכין טרטר טוב, עם הבקר טוב ואיכותי וגודל בצורה נכונה. המתכונים והגיוון שאפשר להגיע אליו בתזונה כזו תלוי בכם, ובאמת שמה שעוצר אותנו זה רק הדמיון. יש אינסוף מנות ווריאציות שאפשר לעשות ממוצרים מן החי, כולל חלב, ביצים, דגים, בשר, בקר ועל כל צורותיו. בדגים יש לנו את הסיכון בזיהום מסוים בגלל הזיהום של מי הים שלנו כיום, אז מצריכה עודפת של דגים כדאי להיזהר ומומלץ לדעת בדיוק ממי אתם קונים ומה אתם קונים. שאלה ששואלים אותי הרבה היא האם זה לא יקר לאכול ככה. התשובה שלי תמיד היא שזה לא יקר וזה גם יותר זול. ברגע שאנחנו מפסיקים לאכול מעובד, לקנות בחוץ, לאכול רק אוכל שאנחנו מכינים בבית וקנינו אותו ישירות מהבן אדם שמגדל אותו, אנחנו חוסכים המון כסף, מה גם שאנחנו לא מנשנשים ולא נופלים לפיתויים בחוץ. אם אתם באמת חושבים על זה, כאשר אתם אוכלים חטיף שעלה לכם 15 שקל, אבל הוא ריק לגמרי מנוטריאנטים במקרה הטוב, ובמקרה הפחות טוב יש בו רעלים שרק יזיקו לבריאות שלכם, אתם גם לא שבעתם, גם השקעתם 15 שקל, וגם אתם תהיו רעבים יותר בזמן שלאחר מכן, וזה לא ישביע אתכם. לעומת זאת, כשאתם אוכלים אוכל מן החי, איכותי ומרוכז, אתם שבעים לאורך זמן רב, ואתם לא אוכלים בין הארוחות ומנשנשים כל היום. אתם מחליטים מתי אתם אוכלים, ואתם מקשיבים למנגנון השובע והרעב שלכם, וכך אתם מונחים על ידי הסמנים המטאבוליים של הגוף שלכם. אם ניקח לדוגמה בשר בקר, אפשר לקנות בשר בקר במחירים של 400, 500, 600 ואפילו יותר לקילו, ואפשר גם לקנות בשר טחון או בשר קפוא במחירים של אפילו 30 שקל לקילו. כן, יש מחירים כאלה בארץ שנכונים לפחות ליום בו צולם הסרטון הזה. וכן, חד משמעית, כאשר אנו שומרים על תזונה המבוססת על מוצרים מן החי, בסוף כל חודש אנחנו רואים שאנחנו בעצם שילמנו פחות על המזון שלנו. בניגוד לתזונה המערבית המקובלת כיום. בה רוב האנשים מנשנשים, אוכלים בחוץ, קונים אוכל מוכן בקופסאות, ולרוב לא שבעים או מפוצצים מדי. לסיכום, המעבר לדרך אכילה מבוססת על מוצרים מן החי ודלה בפחמימות,
הצילה סוכרתיים רבים מסיבוכי סוכרת ושיפרה את איכות חייהם היומיומית באופן אדיר. תחושות אנרגיה גבוהות, תחושה של שליטה בסוכר בדם ובחיים, להפסיק עם הרכבת הרים של הסוכר בדם המפורסמת והקטלנית כל כך, שגורמת גם לסיבוכים וגם גורמת לנו להיות עייפים יותר ותשושים יותר בחיי היום-יום שלנו. נכון, הסרטון הזה מיועד לסוכרתיים, אבל אותה תזונה תשפר את חייהם של כל אחד ואחת. כולנו אוכלים יותר מדי פחמימות ממה שאנחנו צריכים, ומי שלא אוכל יותר מדי פחמימות בעולם המערבי של היום, יכול להיות שהוא מרעיב את עצמו באיזושהי צורה. אנחנו חיים היום בעולם שהרגלנו את עצמנו להפיק סיפוק מגירויים חיצוניים ומיידיים שלא מחזיקים לאורך זמן, בניגוד למצב בו אנחנו יכולים להפיק סיפוק מהדברים שמעניינים אותנו באמת ושממלאים אותנו באמת, כמו שיפור היכולות שלנו, הקשרים הבין-אישיים שלנו, התקשורת הבין-אישית שלנו, היכולת שלנו להשתפר בכל תחום עניין או אפילו בקריירה שבאמת מעניינת אותנו. במקום זה אנחנו עושים דברים שאנחנו לא אוהבים, אוכלים דברים שלא משביעים אותנו ומתעסקים בדברים שרק גורעים מהבריאות שלנו. כששואלים אותי על השינוי הזה, אני לרוב מציע למי ששואל להתחיל מחודש אחד, לתת צ'אנס ולראות את השינויים שמתרחשים בגוף שלו. אני התחלתי מאותו חודש ומאז לא הפסקתי לעולם, ואני כבר כמה שנים טובות חי כך. אני כל יום משתפר ומשנה עוד קצת את מה שאני אוכל, ואני תמיד פתוח לשינויים נוספים. אז עד כאן על איזון סוכר, אני מקווה שהסרטון הזה עזר לכם, ולעוד מידע אתם מוזמנים להיכנס לבלוג למאמר. לקביעת שיחת ייעוץ ולפרטים על תוכניות הליווי שלי אתם מוזמנים להיכנס לאתר ולהשאיר פרטים בטופס יצירת קשר, או בלינק בסרטון. נתראה בסרטון הבא, ועד אז שנשאר בריאים ומאוזנים. ביי לכולם.